אז אני אשלח עוד מעט, בסדר? מה שקורה לפני 6 שנים היה טרקטור שהחליט שזה אחלה שטח, המדרון הזה הוא אחלה שטח לעיבוד, לעיבוד. הוא הפך לעיבוד, בסדר? הוא פשוט הביאו טרקטור וכל הבתים הדי עתיקים, לא מתקופת הרומאים, כן? אבל הם היו בתים שעמדו כמה מאות שנים, נחרבו. ואז גם התגלתה פתח המערה, בלי שעוברים בתוך בית, אבל זה נראה כמו סתם מקום מוזנח, כמו שזה באמת נראה. מה הסיפור של המערה הזו? כן, אתה אומר. איזה מערה של מטה? מערת הארבעיה, מה שראינו, מה שעברנו, כולם מחוברים למה שאני אומר? כן, כן. אוקיי. ככה, מלחמת ששת הימים, הביאה אותנו לאזור הזה, לא צריך להאריך. אז רגע, בסדר? אני בונה לאט לאט. מ-1967, ששת הימים, מוכר לכולם, לא צריך להאריך. מגיעים לאזור הזה מחדש. 68, יש סקר החירום. מי שמכיר, זה סקר חירום ארכיאולוגי שעושים בכל האזורים הכבושים, סיני, יהודה, שומרון והגולן. הכבושים? שוררים. חבר'ה. טוב, השטחים שנפלו לידינו. אני גם מכאן, אל תדאגו, אני לא מהצד השני של הקו. פתחי מורשת. טוב, בסדר, כל אחד עכשיו רוצה לקרוא לזה. לא, אני אומר השטחים הכבושים, למה? בכוונה אמרתי, עכשיו בלבלתם אותי. למה אמרתי השטחים הכבושים? כי היה ברור לכולם, או כמעט ברור לכולם, שאו-טו-טו הולכים להחזיר או לתת כל אחד לפי עניינו. לא, ממש לא. הייתה אי ודאות, אתה צודק, אני לא דייקתי, הייתה אי ודאות והיה אפשרות מאוד מאוד טובה, ויגאל אלון אמר שהוא, לא יגאל אלון, משה דיין אמר שהוא מחכה לטלפון, וכן, כולם, מתוך הנחה שיכול להיות, לא בטוח, שהאזור הזה לא יהיה בשליטתנו הרבה זמן, ולכן עושים סקר חירום. ואז באמת שולחים משלחות ארכיאולוגיות לסיני, יהודה, שומרון, חבל עזה והגולן, כדי לבדוק מה יש או מה היה במקומות האלה. ואז מתנהלת חפירה קצרה במערת הארבעיה, מגלים אותה, חפירה ארכיאולוגית קצרה. אחרי זה, אחרי כמה חודשים ושנים, מתברר שאנחנו עוד הולכים להישאר כאן לעוד כמה שנים כנראה. כפר עציון. שמה, בסדר? מוקם. כפר עציון מוקם, בית ספר שדה כפר עציון, והוא מתחיל לחקור, קצת להעמיק באתרים הקרובים לכאן, באזור הזה, ובין השאר שם את הפוקוס על מערת הארבעיה. מגיע לכאן החוקר, מגיע לשנה 73. בקיץ שלפני מלחמת יום הכיפורים. בסדר, יורם צפריר חופר כאן בעידוד מאוד משמעותי של בית ספר שדה כפר עציון, שמביא לכאן תלמידים ותושבים, והם חופרים. מה בעצם מוצאים בתוך המערה הזו? מוצאים שזו מערכת מסתור בעלת ארבעה אולמות, שמהכניסה ועד הקצה הסופי שלה יש 100 מטר. הממצאים הארכיאולוגיים הם מעט מימי המרד הגדול, ובעיקר מימי מרד בר כוכבא, וזה כמובן משלים את הפאזל של כל מערכות המסתור בתקופת בר כוכבא, שלא נאריך בהם כעת, כי אני רוצה להתמקד במשהו אחר. וזה במה שהבחור שם שאל ועוד כמה שאלו, מה זה ארבעיה? אז המערה הזו בעצם היא מערת בלי שם, היא הייתה נקראת מערת אל ערוב או משהו כזה על שם אל ערוב, וגם הממצאים היפים שעלו מתוך המערה, הרבה מטבעות ועוד כמה חלקי כלים מאוד יפים, בשום ממצא לא היה כתוב איך קוראים למערה, איך קוראים לכפר שהיה מעל המערה, שההנחה היא שהמערה שימשה אותו בימי מרד בר כוכבא. במערה עצמה אין שום ממצא לדבר הזה. וכאן אנחנו נעבור לאזור, בסדר? אז עכשיו אנחנו בתעלומה על איך המקום הזה נמצא. אנחנו נרחיק נדוד בין 150 ל-200 קילומטר אל נחל חבר של מדבר יהודה. שמה... 50 אולי. כמה אווירי? איפה הגעת? 100 קילומטר, בסדר? כמה אווירי? פחות, 70 קילומטר, חבר'ה, יאללה. אם אתה יורד כאן לים המלח ופונה ימינה ופונה
סתם. בסדר, לא משנה. 54 קילומטר לנחל חבר. אתם צודקים, סליחה. 54 קילומטר, נחל חבר. שם מתבצע באזור מדבר יהודה גם סקר ארכיאולוגי בעקבות שוד עתיקות מאוד מאוד נרחב של בדואים שם. גם בימים שאחרי מלחמת, לפני מלחמת ששת הימים, אחרי מלחמת ששת הימים, מתבצעת חפירות ארכיאולוגיות בכל המערות של מדבר יהודה. כן, תודה. בעקבות הגילוי הראשון היה בשנת 1947, המערות וקומראן, אבל אז הבינו שמדבר יהודה הוא אוצר בלום של עתיקות. גם אנחנו הבנו את זה, גם הבדואים הבינו את זה, ופשוט היה מלחמה מי יגיע הראשון וישים את היד על הפגרות, על המטבע וכו' וכו', בעיקר על החומר הכתוב שהוא התגלית הגדולה ביותר של המאה ה-20 בעיניי. לא בעיניי, בעיניי... כל ארכיאולוג רוצה למצוא משהו כתוב. בדיוק. בסדר, יגאל ידין, הרמטכ"ל שהפך לארכיאולוג, חופר בנחל חבר ומוצא, חופר או מחפש יותר נכון, מוצא את מערת האגרות המפורסמת במצוק הצפוני של נחל חבר. והוא במערת האגרות מוצא כמה דברים, מוצא סל של גולגולות, כל מיני דברים מעניינים שכתובים בספר שאני מחזיק, שנקרא החיפוש אחר בר כוכבא, יגאל ידין. ובין השאר הוא מוצא שם אגרות, אכן נקראת מערת האגרות. אני שולח לכם עכשיו את אחת האגרות שהוא מוצא שם. הנה אחת האגרות. קודם כל אני שולח תמונה של המערה מבפנים, ואז תמונה של אחת האגרות. הנה הגיעה אליכם. בסדר? זו האגרת שגם נמצאת לי כאן בספר. יש לכם. ובאגרת הזאת, שנקראת איגרת ארבעת המינים, כתוב ככה: שמעון ליהודה בר מנשה לקריית עין רש בית יוד היי. איך קוראים את זה? ארביה. אין לי מושג, ארבעה היה הכי נוח, נכון? כי אנחנו ישראלים, אנחנו אוהבים את המילל. שמעון ליהודה בר מנשה לקריית ארבעיה, שלחתי לך שני חמורים לקריית ארבע. שלחתי שנייה, שלחתי לך שני חמורים כדי שתשלח עמהם שני אנשים אצל יהונתן בן בעיה ואצל מסבלה, כדי שיעמיסו וישלחו למחנה אצלך לולבים ואתרוגים, ואתה שלח אחרים מאצלך ויביאו לך הדסים וערבות ועדכן אותם ושלח אותם למחנה מפני שהצבא רב. היה שלום. עברית של פעם, לכן אנחנו קשה לנו ככה לעקוב, אבל בוא נסכם את זה. שמעון, שהוא כנראה שמעון בר כוסבא, שיושב ככל הנראה בזמן הזה כבר בביתר בכיוון ההוא, בסדר? ליהודה בר מנשה לקריית ארבעיה, הוא שולח את המכתב לבן אדם בשם יהודה בר מנשה במקום שנקרא קריית ארבעיה. בסדר, יהודה בר מנשה היה כנראה מפקד המקום, או אחד מהמנהיגים. הוא אומר לו שהוא שולח לו שני חמורים, ואת שני החמורים האלה הוא רוצה שהוא ישלח ליהונתן בן בעיה ומסבלה. מי זה יהונתן בן בעיה ומסבלה? מי האנשים האלה? הסויכר של ארבעת המינים. הסויכר, כן, הסויכר מזופניק, לא? הוא היה מאיגרת אחרת, אנחנו מכירים את שני הברנשים האלה. כן, כן. נכון, שני הברנשים האלה הם היו מפקדי, סליחה, מפקדי עין גדי. בסדר, אז בואו נחזור רגע. מביתר, שמעון, זה יהודה בר מנשה לקריית ארבעיה, אין לי מושג איפה זה. ותשלח, אני שולח לך שני חמורים, שלח אותם לעין גדי. למה, מה יש בעין גדי? חמורים, אבל לא מובן למה... לא, יש בעין גדי... רגע, לאט, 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 אתה מרץ איתנו. שולח, יש שם לולבים ואתרוגים. אומר לו בר כוכבא, שמעון בר כוסבא, שלח שני חמורים, אני דואג לך למשאית, דואג לך להכל, רק אתה תבצע. שלח אותם לעין גדי, יביאו לולבים ואתרוגים. חוץ מזה, אתה שלח אחרים אצלך, עוד חמורים אצלך, יביאו לך הדסים וערבות, כנראה כאן מהאזור, זאת אומרת, מאזור קריית ארבעיה, ועדכן אותם ושלח אותם למחנה, מפני שהצבא רב.
היה שלום. שטוף. לולבים מתורגים, נכון. צריך הרבה הרבה תמינים לכל האנשים. עכשיו, האיגרת הזאת, לפי החוקרים, נכתבה בסוכות האחרון שלפני קץ המרד. כלומר, אם המרד נגמר בתשעה באב על פי המסורת, נכון? אנחנו עכשיו בימים האלה, אז אנשים שאלו לפני הטיול איך אתם עושים, אמרתי, הטיול הזה הוא טיול חצי חורבן. אם ניקח בשני ידיים את ההנחה שביתר נכבשה אכן בתשעה באב או סמוך לתאריך הזה, בסדר? אז מדובר כאן על הסוכות של השנה האחרונה שלפני. מה? מה הקשר מדבר לחורבן ביתר? ביתר. חמישה דברים ראו את אבותינו בתשעה באב, הרביעי בהם זה נחרבה ביתר. כלומר, שימו לב, הדבר שמעניין את בר כוכבא בשנה האחרונה למרד, שכבר מוסכם על כולם, שהייתה שנת הדעיכה הדרסטית, שכבר הרומאים זיהו את מערכות המסתור, היו משליחים לפידים בוערים כדי שהיהודים יחנקו מהעשן ויצאו. בשנה האחרונה שכבר מתחוללת, ככה אמרתי, הירידה הגדולה במרד, מה שמעניין את בר כוכבא זה הרוח. איזה, מה מעניין אותו כאן? הלולבים, האתרוגים, בונה. תסתכל מסביב, הכל כבר אבוד, הכל נחרב, הכל מושמד. היו כתב בקוד. לארבעת הכנפות, כנגד האויבים כולם. אולי, יפה, אז אני עכשיו לומד איתכם ביחד, בסדר? אבל המכתבים האלה איפה נמצאו? אולי הוא כתב בקוד. נמצאו במערת האגרות, תכף נגיע לזה, זה ההשלמה. מערת האגרות, נחל חבר, לתוך נחל חבר. כבר לא כאן. רגע, בסדר? אז בוא נמשיך ממך, בסדר? אז אני מסגר, מה שמעניין דבר כוכבא זה ארבעת המינים, אולי כי ארבעת המינים מסמל את החרבות, כמו שהמדרש אומר, שעם ישראל יוצא מיום הכיפורים והוא בטוח שהוא זכה בדין, אז הוא... ממש הסגנון של בר כוכבא לעשות את החשבונות האלה. נכון? למה לא? יש לך בגרת שלו. מה עשית מהם? לא, בגלל זה ארבעת המינים, אתם לוקחים אותם לכל מיני חשבונות רוחניים. לא, זה לא חשבונות רוחניים מיליונים, זה חשבון רוחני סמלי. כלומר, או שאתה רוצה להגיד לאנשים, חבר'ה, אנחנו בטוחים חג הסוכות, ארבעת המינים, זה הסמל של החר, הלולב נראה כמו חר. תקשיב, כל אחד, היופי זה שכל אחד יכול לדמיין מה שהוא רוצה לדמיין. אנחנו מדמיינים את זה, רוצה לדמיין משהו אחר? פשוט זה נראה לי הגיוני, אבל אם אתה חושב שלא... הגישה הזאת שבר כוכבא היה כזה גרוע, זה רבנן עשו. טוב, בסדר, בואו נתקדם. חבר'ה, אנחנו גולשים. בסדר? אז מה רציתי לומר? איך האגרות האלה הגיעו למערת האגרות? כמו שכל המערות, כמו שכל הממצא הארכיאולוגי הגיע לנחלים של מדבר יהודה. כשהרומאים דיכאו את המרד באכזריות, הם הגיעו גם לעין גדי בין השאר, וכמה חבר'ה בעין גדי הכירו כנראה את מערת האגרות, למרות שהיא בגובה של איזה 100 מטר שם מי שמכיר, אבל הם הכירו את זה, פשוט לקחו את מה שהיה להם, ברחו למערה, בסדר? ושם מצאנו את האגרות האלה שהם בעצם לקחו איתם. אז ככה האגרות הגיעו למערת האגרות, זה ודאי, זה לא דמיון. מה? אתם יודעים שהוא לא היה שם. מי? למה שהוא יהיה שם? לא היה שם, זה רק זרוע? לא, הוא מפקד המרד. הוא בביתר. אני לא יכול להגיד לך באיזה נקודה, ההערכה היא שהוא נהרג בביתר. אין לזה טיעון. אין לזה טיעון. בכלל, כל הסיפור של בר כוכבא הוא סיפור... עד לפני כמה עשרות שנים שבר כוכבא זה... נכון, כל הסיפור של בר כוכבא הוא סיפור מאוד... היה עלום במחקר, כי אין לנו את יוספוס פלביוס שמתאר כמעט כל רגע, אז בעיקר היום זה מבוסס על המחקר הארכיאולוגי, אבל ההנחה היא שהוא לא ברח למערת האגרות, כנראה. אוקיי, אז איפה זה, בסדר, אז אמרנו, המכתב הזה נשלח ליהודה בר מנשה לקריית ארבעיה. איפה זה קריית ארבעיה? אז אני לא יודע באמת, שוב, כל אחד יכול לדמיין, אבל מקובל עלינו שהשמות הערביים משמרים את השמות היהודיים, ולכן יגאל ידין אומר, מקום אחר התואם תיאור זה יכול היה לדעתי להיות הכפר ערוב, שבין בית לחם לחברון, זה האל ערוב שעברנו לידו מקודם, שנתגלו בו לאחרונה מערות
ובהן ממצאים מתקופת בר כוכבא ובכללה מטבעות. בסדר? אז הוא אומר, יש כאן מערכת מסתור מפותחת, יש כאן שימור שם אל ערוב, ככל הנראה, מערת הארבעיה והכפר הזה. ושוב, איך הוגים את זה גם, אני לא יודע, ארבעיה, ערבייה, קהילת ערבייה, אולי השם הערבות שהיו כאן, שנזכרים במכתב, יש כאן הרבה דברים נעלמים, הרבה פאזל שאפשר לחבר אותו. אין ערוב, כן, בטח. כל העמק הזה הוא שופע. אנחנו עברנו ליד באר שנקראת ביר פרדיס. מים מאוד מאוד יפים וזקים, לא רציתי לעצור כי אנחנו רצינו ללכת, אבל כל העמק הזה הוא שופע מים, ביר כזה לרוב. ועוד. טוב, רציתי גם ללמוד כאן את המדרש על הפרה שגעתה והפרה שגעתה עוד פעם, אבל לא נעשה את זה כאן. כי אני רוצה להתקדם היום. מה שנעשה כאן עוד הדבר זה תצפית ומשהו מיוחד. בסדר? בואו נתחיל שוב מהשמאל. אמרנו כפר עציון, הבתים שם, מתוך החורשה. מימין אנחנו רואים שם מגדל כמו גביע של קידוש כזה. זה הגבעה הצהובה שאנחנו בעזרת השם נהיה שם עוד היום. מימין אתם רואים שטח בנוי, בתים אדומים, אלון שבות. מימין, בסדר, בסדר, סליחה, אני פשוט רוצה להתקדם, בסדר? מימין, הקרוונים הלבנים, גבעת אחיש, אנחנו גם, אני מקווה שנהיה שם. עוד מימין, יש שם, טוב, עוד מימין יש שם הגורנים, בסדר? הגורן, למטה היישוב אלעזר, כשבצד השמאלי שלו אתם רואים מין רכבות כאלה. זה שטח 91, נתיב האבות המפונה. מעל אלעזר, היישוב הגבוה, נווה דניאל. אני רגע מתעלם מהרחוק, תכף נחזור אליו. מימין הבתים האדומים אפרת, דרום אפרת, ומגדל עוז כאן מתחתנו, הקיבוץ מגדל עוז. עם המדרשה כאן אנחנו נסיים את הסיור השני ונתחיל את הסיור השלישי, שכנראה הסדר שלהם יתהפך. מה היישוב הרחוק שם? נווה דניאל. אתה רואה שם את הכפר הערבי בשם אום סלמונה. בדרך למזרח הגוש. כל השטח שבין אפרת לנווה דניאל, כל הפריזמה שנפתחת לנו, זה ירושלים. בסדר? עכשיו, אני מזהה מכאן מקום מאוד מעניין, ואני תוהה לעצמי איך אני אסביר לכם מה אני רואה. אז אנחנו נעשה את זה ככה. בואו ניקח מהאנטנה של אפרת, האנטנה הגבוהה, ניקח שמאל על האופק, אנחנו רואים שני בניינים תאומים. אתם רואים את זה? זה שכונה חדשה, לא שכונה, שני מגדלים חדשים. בשם סביוני ארנונה. סביוני ארנונה. על דרך חברון, הבניינים החדשים מגדלים שם. יש שם פילבוקס גם, נכון. אם תקחו מסביוני ארנונה, אם תקחו משני המגדלים הגבוהים שמאלה טיפה למעלה, אתם תגיעו למגדל גבוה על הרכס. נכון? יפה. חבר'ה, עכשיו שימו לב אחד הדברים המדליקים בעולם. מתחת למגדל הזה שמשמאל לסביוני ארנונה, תלכו טיפה למטה וטיפ טיפה שמאלה, רואים משהו מנצנץ. כיפת סלע. רואים את הפלא העצום הזה? מהמגדל הגבוה? שמאלה ימין. קחו מהמגדל שמשמאל לסביוני ארנונה, שמאלה טיפה. כן, רואים שזה טיפה מנצנצת. רואים שזה קטן. מאמינים לך, לא ראית, לא עשית. אתה יודע מה זה? זה המדרש הגדול. מה? המדרש, שאומר שהענק ראה לשרה, בעצם אמר לה, תראי, אני הולך לראות שהוא שוחט אותו כרגע. זה היה סיפור, אז אומרים שהיא מתה בדרך, למה היא לא הגיעה עד ירושלים? מי מתה בדרך? שהיא רדפה אחריו. מהרבה פה בין רחל, אין שרה. לא, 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 שרה, שרה. גם שרה מתה בדרך. שרה, שרה, שרה. אתה אומר שרה בקריית ארבע. איפה הם באו? באו מבאר שבע. הלכו, איפה הם נמצאו בסוף? טוב, מי שראה, ראה מי שלא. לא, תלך שמאל. לא בקו האופק. מי שלא ראה שירד, מי שראה שראה. לא בקו האופק. למה? שוב, אני חוזר. שני המגדלים, שמאלה יש להם מגדל על הרכס. טיפה למטה ושמאלה, אתם רואים שם טיפה מנצנצת. עומד על הבניין שהוא עומד עליו. יאללה חבר'ה, צריך להתקדם, אז אני אומר ככה. ניטש ויכוח גדול בין אנשי גוש עציון לאנשי ירושלים. כידוע שכל אחד אוהב את מקומו. לא. ניטש הוויכוח שכתוב בפרשת לך לך, בסוף פרשת לך לך,
ביום השלישי, אחרי שאברהם הלך מבאר שבע, ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק. בסדר? אומרים על שם גוש עציון. המקום הראשון. מנבי דניאל לא רואים את זה. כתבו, בסדר, בבית כנסת ספרדי שם כתבו והראה. אבל לא רואים, אבל תצא. אבל כתוב. אני חשבתי שזה... אוקיי, המקום הראשון... כשהולכים מבאר שבע לכיוון ירושלים, המקום הראשון שבו רואים את כיפת הסלע, אתם רואים את זה יפה, הרבה פעמים לא רואים, אז היום זכים. המקום הראשון שבו רואים זה הגבעה הזו. אז אמרו אנשי גוש עציון, ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק, אומרים את שם ירושלים. האם זה היה במערב יותר דרך נווה דניאל, ושם במקום הראשון שבוע? לא, לא, אנשי גוש עציון זה הגבעה הזאת, חיר בטומטל. לא, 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 לא מסכימה. או שזה היה יותר... בנווה דניאל לא רואים אבל, אני בדקתי את זה. בנווה דניאל רואים. לא רואים. ועוד איך רואים? טוב, תראי לי ביום בסיור השני. אבל זה יותר קרוב. אבל זה גם יותר קרוב לבאר שבע. איזו משקפת הייתה לאברהם אבינו. עכשיו, חבר'ה, בואו נסיים. עכשיו... ואז לא היה סיום אוויר. אומרים אנשי ירושלים, לא. המקום שבו אברהם נסע את עיניו וראה את המקום מרחוק, זה ארמון הנציב. כל מי שמכיר, וכולם מכירים. אתה עומד שם, אתה פשוט משכשך רגליים בכיפת הסלע. אז זה מה שהם אומרים. אז אמנם אני מגוש עציון, אבל אני חייב להודות שעל ליבי עם אנשי ירושלים, שכל מי שקורא את הפסוקים, אז הוא קורא, הישא אברהם את עיניו וירא את המקום הרחוק, והוא אומר לשני נעריו, שבו לכם פה עם החמור. אני ואנחנו הולכה עד כה, ונשתחווים לשוב, כי הוא אומר, חבר'ה, חכו פה 10 דקות, אני קופץ וחוזר. אם הוא עומד פה ואומר, שבו לכם, ואני ואנחנו הולכה עד כה ונשתחווים לשוב, אז זה חתיכת קילומטראז', זה לוקח כמעט חצי יום הליכה וכחצי יום הליכה חזרה. אז לכן, אמנם אני מגוש עציון, אבל גם נצח ירושלים נראה את זה בהמשך. אז לדעתי, זה דווקא היה בארמון הנציב, בטח. המקום הזה נקרא בפי הערבים חיר בטומטלה. האורנים נטעו על ידי אותם חבר'ה ששמרו על היער, יער השועלים, בריטים, אבל כאן, כמו שאתם מבינים, זה לא חורש טבעי, זה חורש מלאכותי, האורנים האלה. אבל הסברה הזאת לא עמידה לעדר של יעקב אבינו. אז זהו, איפה היית? נכון. יש גם מקום, אבל זה עוד סוגיה, בואו אנחנו נלך איתם. אז זה יער ששואלים פה? לא, זה חיר בטומטלה. אנחנו הולכים הליכה קצרה למצפה הריפולד, שם אני אעצור לארבע דקות בעמידה. עוד תצפית קצרה לכיוון מה שעשינו עד עכשיו ונגלוש. מגדל עדר, לא נקרא פה? זה מגדל עדר לפי... כן, יש עוד... אתה רואה את המגדל הבודד שם בכמה נכס העירות? מעל המגדל עדר. יעקב אבינו הלך למגדל עדר. ביתר לא מעל המגדל עדר, אחרי מות רחל. כן, תבוא אלינו קצת. אז הוא ירד מפה לכיוון בית עמק הברכה. כיוון עמק הפורט. זה שמעתי מארי רוטנברג. נכון? כן. לא, אתה לא מראה טוב. כן, כן. פשוט בערב של המונדיאל הראשון. היינו אז בנקבע בערב במשחק הראשון של המונדיאל. כנראה זה לא סתם נבחר. מונדיאל 2000 ו... זה היה עכשיו אנחנו 22, 18, 14, נכון, 6 שנים. בערב הראשון של המונדיאל, שזה לא סתם, כמובן שאתם מבינים ש... המחבלים מבינים ש... הרבה חיילים בטלפונים. יום חמישי. נכון, בסדר, נחטפים, אני לא, כולם מכירים, אני לא ארחיב יותר מדי, נחטפים שלושה נערים, שני חבר'ה ממקור חיים, גלעד ונפתלי, ועוד מישהו, עוד בחור מישיבת שבי חברון, כלומר שם הם לומדים, הם גרים באלעד, נוף איילון ותלמון, כל אחד איפה שהוא. נחטפים מהטרמפיאדה של יד אלון שבות. אחרי זה התברר שכבר אחרי שלוש דקות הרגו אותם ברכב. המחבלים נוסעים לכיוון עמק האלה, מי שמכיר, עושים פרסה בסיבוב גבעות, הורגים אותם שם, חוזרים חזרה לצומת הגוש, פונים ימינה לכיוון חברון, מגיעים לאזור חלחול, שורפים את הרכב, מעבירים את הגופות שלהם, שורפים את הרכב, עוברים לרכב אחר ומוצאים מסתור בחברון. במשך 17 ימים
מחפשים את הנערים האלה מתוך הנחה שהם עדיין אולי בחיים. עמיתים לטיולים השתתפו. ונכון, בהמשך, אחרי שהצבא מבין שהוא לא מספיק חזק במרחבים, זה הסימון שגם אני רואה עד היום. הצבא טוב ביישובים ובכבישים, במרחב הכפרי הוא לא מוצא את עצמו, והוא ככה מסכים לקבל עזרה מבית ספר שדה כפר עציון, עמיתים לטיולים. אני חושב שכבר אחרי כמה ימים ידעו שהם מתים, אני זוכר את עצמי בתור מדריך, טיולים אז פה באזור, נסעתי עם איזה מישהו, אומר לי, תשמע, הם כבר לא בין החיים, למרות שכולם האמינו לכיוון. ביום הראשון, ביום הראשון. כי שמעו את ההקלטה. כן, השאלה אם ירו באוויר, לא משנה, בסדר. לא, לא חשוב, סתם אנקדוטה. אחרי 17 ימים... כמויות אדם שהיו בתוך האוטו וזה, כבר ידענו ביום הראשון. אוקיי. אחרי 17 ימים גילו אותם בחיר בית ארנב ליד חלחול ונשים בירוק, נדיה מטר ו... יהודית קצובר, ברח לי. מחליטות לעשות מעשה, הם מכנסים כאן את אנשי הגוש ועולים לגבעה הזאת. עד אז הגבעה הזאת היה בעצים אמנם, אבל כלום, מכל היפה שאתם רואים, כלום לא היה פה. המקום הזה שימש כ... מסיבות סמים כאלה ואחרות, וכל אחד יכול להרחיב ולדמיין. מה עוד? מסיבות טבע ועוד ועוד. בעיקר לחבר'ה מבית פג'אר שנמצאים פה בהמשך הכביש. הכל שרוף, זבל, עד הברכיים. ובאים לכאן, עולים לכאן, והשאר היסטוריה, בסדר, אני לא ארחיב יותר מדי, אבל אתם רואים, היום יש כאן שטח. השטח הזה הוא שטח של מועצה אזורית גוש עציון, הוא שטח... לא, לא, זה היה שם, על הספסל. זה שטח שיש לו תב"ע תיירותית ופשוט לא מימשו אותה אף פעם ומאז הרצח החליטו לממש את התב"ע הזאת וקם כאן באמת מקום תיירותי, אנשי הגוש מגיעים לכאן לא אחת, לא שתיים. איך זה שעוד לא פגעו בו? מי? המקומים. מה זה המקומים? המקומים הקרובים גרים בבית פג'אר, יש כאן חיילים. מה, 24 שעות יש כאן חיילים? כן. יש פה אנשים שגרים? יש פה משפחות? כן, יש פה שתי משפחות שגרות. הלכו המסיבות, אה? הלכו המסיבות, יש כאלה שמצטערים על זה, אני חושב שהרוב שמחים. וזהו, אנחנו... שנייה, אני רוצה רק... ככה, בעקבות גם החטיפה ואחרי זה הרצח המזעזע, זאת אומרת, זה שהם גילו שהם הרוגים, זה היה ככה לפני י"ז בתמוז. אשלח לכם משהו בוואטסאפ, איזשהו קינה שכתבנו, אנחנו עוד מעט מתקרבים לתשעה באב כידוע, ובמהלך הדורות ספר הקינות שלנו הלך והתרחב, גם ספר התודות הלך והתרחב במקביל, ואני רוצה לקרוא לכם קינה שנכתבה ככה ממש ביום, ממש בערב שגילו, שהודיעו שמצאו אותם. אז מי שיש לו את הדף מקורות, שיסתכל בתחתית של הדף הראשון. תחת הכותרת, קינה לזכר שלושת הנערים. אז זה הולך ככה. בעוד אנחנו את תמוז נבקים על שהוכפלו בו צרות ואירועים רעים, בשורת האויב הגיעה לאוזנינו, כי פשט האויב גם בנערינו. נפתלי מלא ושבע רצון, פניו שם אל נוף איילון, לא זכה אפילו לקבורת שפחה, על פני השדה נשחט כאיילה שלוחה. גלעד כאנשי עבר הירדן שכן, אל תלמון הלך בוטח ושאנן, אך בדרכו הביתה לארץ שודד בידי בני עוולה יבש גלעד. בני ציון היקרים בפז מסולאים, באכזריות נגדעו ממקור החיים, בעודם נלחמים עבורנו כאן בכבישים, על הזכות להסתובב בארץ חופשים. היה על הנוגח בשני קרניו, מבית המדרש יצא לקרב, וכוחו לא עמד לו להגיע לאלעד, כי גם הוא איתם בדרך עבד. את ציון וחברון, אחיות יקרות, הורידו לארץ דמותיכן הטהורות, ולפני קונכן הפצירו בתפילות, שבגלל בנים יושיע אבות. מה המדרש שאמרת על הפרה? זה... מה? הספקת לספר. זה איך אני... מדרש על הפרה... למעלה בדף מקורות, אם יש לך את המדרש של הפרה שגעתה, אמר לו, אם יש לך את הדף מקורות, תראה. זה פה, מה ששלחתי לך. מה שלחתי לי עכשיו. בסדר, זה מתורגם לעברית.
אנחנו ממשיכים. מי כתב את זה? אני עבדך אני מתפלא שלא עושים. אתה כתב? כן. מין מנזר לשעבר, מין מגדל של פרבוסלבים מסטיביטים בנחר, התשמע בדמי הלל, את הרוח תיילל, מין קולות של חבר העולים מתוך הקבר, וידעת הבחור, המנזר הזה ארור. ובאמת המנזר הזה חוטף התקפה קשה מאוד בתאריך כ"ה בניסן, קרב מפורסם, כ"ה בניסן זה שבוע וחצי לפני הסוף. העמדה הזאת חוטפת חתיכת התקפה ו-12 לוחמים נהרגים. לא, לא כולם, לא כולם, לא כולם פה, עשרה לא כאן, פה. נכון, עשרה כאן ושניים במקומות אחרים, צודק. הם מובאים לבית הקברות בכפר עציון, ועל קברם נושא המפקד מוש. השלישי כבר של הגוש במלחמה, קוראים לו משה זילברשמיט, המכונה מוש, נושא משפט שלפחות אותי מלווה עד היום, אבל זה משהו אישי, אסור להיות אישי, אז אני רק אומר את זה כאנקדוטה ואני ממשיך. הוא אומר את המשפט האלמותי, מה אנו, מה חיינו, העיקר הוא המפעל בו אנו חיים, נכה באויב בכל מקום שנשיגנו, נפריע לו לממש את זממו, תשובתנו נחושה, נצח ירושלים. בסדר? זה משפט שאני חושב מלווה הרבה מאנשי הגוש, גם אותי, והוא נאמר על קבריהם של נופלי קרב כ"ה בניסן, רובם מהמנזר הרוסי. גם מוש וגם צבי בן יוסף הזה נפגשים כאן עוד פעם שבוע וחצי, כמו שאמרתי לאחר מכן, בתאריך ג' באייר, יום רביעי בשבוע, יום? ג' באייר. יום רביעי בשבוע? ג' באייר, יום רביעי בשבוע. יום שישי. הם נפגשים כאן, נכון, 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 אני זוכר את זה גם. בסדר, יום רביעי לקראת הצהריים, התחיל מה שנקרא לימים אחרי זה, הקרב האחרון, קרב בין יומיים, 24 שעות קצת פלוס. מגיע לכאן גם צבי בן יוסף, הוא נמצא כאן, מגיע לכאן גם מוש. המפקד, ושניהם מחליטים באיזשהו שלב על נסיגה חזרה לכפר עציון, ובתוך כדי הנסיגה שניהם נהרגים, גם צבי בן יוסף, המנזר הארור, וגם מוש נצח ירושלים. בסדר, ההמשך ידוע, אני רק אזכיר, רק להוסיף, יום חמישי שנייה, יום חמישי ד' באייר, שערי כפר עציון נפרצים על ידי משוריין ירדני, וגוש עציון בעצם מוצא את סופו. אם נמצאים מספיק בעלון, בעלון הבודד להשחיל איזה מילה, אז נגיד על זה עוד משהו, כן. אני רוצה להוסיף, הקרב בקפה בניסן זה היה קרב שלא רק הלגיון הירדני השתתף, אלא גם הבריטים. א', מסיבה הבריטים פה, בגלל שחסמו פה את הצירים, ובשעתו, אם תלכו כמה ימים אחורה, היה את הקרב סן סימון, שחיכו שם לתגבורת ולא הגיע, התגבורת לא הגיעה בעקבות שעצרו אותם פה בצומת. כן, לא, היהודים, החבר'ה של המנזר, בעצם, מה שקרה בסן סימון זה היה קרב מאוד מאוד ארוך, והערבים חיכו לתגבורת מחברון. החבר'ה פה של המנזר ושל החיש, חסמו בעצם את הכביש. תגבורת של הערבים להגיע, כי הם חסמו את הכביש, וניצחנו את סן סימון. סן סימון אחרי זה, בן גוריון אחרי המלחמה אמר שאם יש ירושלים עברית, אז זה העתודה הראשונה נתונה למגיני גוש עציון, וזה בכל המלחמה, אבל גם ספציפית בקרב סן סימון זה מאוד נכון. חבר'ה, מה שנעשה בזריזות, אנחנו נרד מהגבעה, נעבור לאלון שבות, סיבוב קצר בגבעת החיש, יוצאים. דלת באייר, יום נפילת הגוש, גם יום הזיכרון, אפשר סיבוב של מזכרון מכפר עציון. נכון. יום נפילת כפר עציון, כן. בסדר, נצא מאלון שבות. איפה התימנים היו? איפה התימנים? כן, איפה כפר התימנים? איפה שהיום המרכז? מאחורה. מה הגששים, היה שם עץ מאחור? סתם, איפה שהמרכז המסחרי, מאחורה יש בריכת מים שעברה. מחקתם את התימנית גם, אפילו זה קרן. לא, יש שם עבודים עושים. לא, גם עוד חנה, אני אכל לך כפיים. מדועים לחלק מהאנשים. רגע, בסדר. אבל נחזור, מה רצת לישון? פעם הבאה אתה עושה מפה לזה, לא מי בענך. התכנון היה פעם הבאה לעשות ממשואות למגדל עוז דרך האבות. השתנה, זיזו את המקטעים. אבל הצבא ביקש שנזיז את המקטעים. שאתם עושים מה? פעם הבאה ממגדל, כרגע ממגדל עוז לאיבי הנחל. אה, לאיבי הנחל? כן, זה החצי המזרח. מה אתה עושה לפרצוף? תראי בי.
עשה לי פרצוף דואג, פרצוף תמיע, לא למדתי. עשתה לו את הסדר, הוא חייב איזה... אני מאוד רציתי לעשות לפי הסדר, אבל יש לי מצרכים אחרים. טוב, בסדר, אז אני אדבר פה 7 דקות, משהו כזה, 10 דקות, ואז משיך את ההליכה, בתקווה להיות ב10:50 בסביבות יצחק. אוקיי, העץ שאתם יושבים מתחתיו, הרבה אנשים חושבים שהוא התפרסם רק אחרי המלחמה, כשבני כפר עציון, בני כפר עציון, ובכלל גוש עציון, הסתכלו עליו כמקום ששם היה הבית, אבל לא, המקום הזה, העץ הזה הוא עץ חשוב לפני כן, לכן הוא גם הגיע לממדים העצומים שהוא הגיע אליהם. אם תרצו, שריד... יכול ללחוץ עליו רק, תן לו, תשבור את דולה. אל תפסיעו. סייף? אוקיי. אפשר לחבר. העץ הוא שריד של יער קדום שהיה כאן, שהזכרנו אותו גם ביער השואלים. והעץ הזה הצליח לשרוד כי הערבים ראו בו קדושה מסוימת, שלא ברור מה היא, כי אין כאן קבר שייך ואין כלום. אבל הם קידשו אותו ולכן המקום הזה, ולכן העץ הזה שרד. הוא גם יכול להיות שהוא שרד, בגלל נקודת ציון מאוד חשובה בין ירושלים לבין חברון. ולכן הוא גם שרד. וגם בבואכה מלחמת העצמאות, המקום הזה הופך להיות נקודת הציון שהוא מרכז הגוש. כלומר, יש לנו שני קיבוצים בכיוון הזה, כפר עציון ומסורת יצחק, ועוד שני קיבוצים בכיוון ההוא, עין צורים ורבדים. המקום הזה, אלון הבודד, הוא בדיוק האמצע. וכאן מגיעות כל השיירות, שיירת נבי דניאל למשל, פורקת את הסחורה שלה כאן, באים אנשי כפר עציון מסורת, אוספים מכאן, באים אנשי... אין צורים רבדים עושים מכאן. בסדר, המקום הזה כבר אז מקבל את השם הגבעה הצהובה. היא גבעה חברית בצבע צהוב. והוא מרכז הגוש גם אז וגם היום. אמרנו יום רביעי מתחיל, יום רביעי בשבוע ג' באייר מתחיל הקרב האחרון. יום חמישי נופל כפר עציון. הלוחמים האחרונים יוצאים מהעמדות, מרימים ידיים. מכנסים אותם ליד הדשא של נווה עובדיה, חדר האוכל של הקיבוץ, על הדשא ליד נווה עובדיה. ואז יוצא המשוגע התורן, מה שנקרא, וקוצר את, קוצר כמעט את כל מי שנשאר, למעט 4 שהצליחו להימלט. וככה בבת אחת הופכים כל בני כפר עציון ואנשים שפונו כבר קודם, הופכים ליתומים ולאלמנות. את הבונקר של המרפאה גם פוצץ. וגם, נכון. יש שם 50 מדו שם בערך. נכון. וגם בסרט. והמגדל המים. בסדר? הפולים גם קצרו? פורה מאוד. יש שם בונקר שלשאל אבדילה פינו את הפצועים, וגם משוגע אחר תורן זרק לשם רימון, וכולם התפוצצו. בסדר, יום אחרי זה, יום שישי, היום הגדול הגיע, ה' באייר תש"ח, 14 במאי 1948, בן גוריון. עושה את ההכנות האחרונות לקראת הכרזת המדינה שתגיע בעזרת השם, ואנשי מסורת יצחק, עין צורים ורבדים, נכנעים לירדנים, ובזמן שבו בן גוריון בשעה 16:00 מכריז על הקמת המדינה בתל אביב, כאן בגוש עציון 4 להבות ענק, להבה אחת, 4 להבות ענק של עין צורים ורבדים, כפר עציון ומסורת יצחק, כשכל החבר'ה שנשארו כאן, נשלחים לשבי בירדן. אמרנו, אנשי כפר עציון בעצם כולם מתו, נהרגו בקרב האחרון, מי שנשאר, למעט כמה בודדים שהצליחו להימלט או שיצאו קודם. אנשים והילדים נשארים אלמנות ויתומים, הם מתיישבים בגבעת עלייה, תל אביב. הקיבוצים האחרים, מסורת יצחק, עין צורים ורבדים, כולנו מכירים, שמקימים את ביתם מחדש ב... אזור השפלה, מה שנקרא, של היום. זה קריית מלאכי. מה? הקימו את ניר עציון. יפה, אז בתוך הקבוצה של כפר עציון, מה שנשאר ממנה, יש ויכוח מאוד מאוד גדול, האם להקים מחדש יישוב, כמו מסורת יצחק, עין צורים ורבדים, או לא. ועל רקע הוויכוח הזה, החבר'ה מתפסלים לשניים, חלק הולכים מקימים את ניר עציון למרגלות הכרמל, וחלק אומרים, כפר עציון נשאר רק בגוש עציון, ואנחנו נשאר...
רק, וכן, אנחנו נחפש את עצמנו עד שנחזור לכפר עציון בבוא היום. דבר שהיה נראה מופרך לחלוטין כמובן. אין צורים זה במקום ראש צורים? לא, ראש צורים. ראש צורים של היום יושב על אין צורים שעכשיו נמצאת באזור כביש 3 שם. ומה אין מקום רבדים? זה אין צורים שהוא עתק משם. רבדים זה הלולים של ראש צורים. קיבוץ רבדים. לא, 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 פה. הלולים של ראש צורים. הלולים של ראש צורים זה רבדים. זה גם איזה פיצור שלהם. אני לא בטוח. לא, לא, בארות יצחק לא שייך לזה. בארות יצחק זה בארות יצחק במקום בארות יצחק בנגב. טוב, בסדר, במשך ה-19 שנה הבאים, כל יום הזיכרון, יום נפילת כפר עציון, עולים השרידי כפר עציון ואנשים נוספים, לאזור צור הדסה של היום, אנחנו לא רואים את זה כי הכל פה מלא בבנייה, אבל מה שמאחורינו זה סוג של הרכס הבא או שני רכסים, צופים על האזור שבו עמד הגוש וכל הגבעות כאן שוממות. אני רציתי לשלוח לכם תמונה אבל שכחתי להוריד את זה לטלפון. אני הייתי פה שהיה שומם אחרי ששתם. אוקיי, לא היה כלום. והדבר היחיד שרואים זה העץ הזה, לכן הוא הופך להיות לא האלון הבודד, אלא אם תסתכלו על השלט כתוב העץ הבודד, אפילו לא רואים איזה עץ, זה עץ גדול, העץ הבודד. 19 שנה התקווה לשוב לגוש פעמה, אף על פי שכמובן היא הייתה בלתי אפשרית לכל וכל קנה מידה, בלתי ריאלית, והבלתי יאמן כן קרה בסוף. מלחמת ששת הימים, במקום הזה שוחרר. בסדר? הקיבוץ הראשון שמוקם מעבר לקו הירוק זה הקיבוץ כפר עציון. דווקא הקיבוץ הזה שלא הסכים לבנות עצמו, משהו ככה קצת מעניין. בסדר, הקיבוץ כפר עציון, מבנת הגגות שם, הוא מוקם 3 חודשים אחרי המלחמה, וכ"ב באלול, תפשין. כפזי, חלן בורת, יוחנן בן יעקב, בני כפר עציון, שאומנם זה גם פרשייה, לקח לשכנע אותם. ואלה שם מניר עציון? לא. לא, לא. לא, זה הקבוצה שלו. הקבוצה שלו. יכול להיות שגם הצטרפו למניר עציון. חנן בורת היו גרים בכפר פינס. בכפר עציון הממשלה לא עשתה בעיות, כי זה כאילו היה שלהם לפני 48. נכון, זה היה פרשייה מאוד טעונה, גם כל הקבורה שלהם והרב גורן, סיפורים. בסדר, וגם היא עשתה בעיות. בסוף לוי אשכול אמר יאללה קינדרלך תעלו ושאר היסטורי. זהו, לאחר מכן קם כאן היישוב הנחמד הזה שעברנו בתוכו, מקימים כאן ישיבה שבונה גם יישוב, וליישוב קוראים אלון שבות על שם האלון הנחמד הזה והשיבה לגוש. השיבה לגוש היא האלון, השיבה לגוש היא הסמל שלה, זה האלון שאגב הוא בין 700 ומשהו שנים. היישוב התחיל מהישיבה בפועל. עכשיו חיזוקים. ושמו לו סמוכות בשנים האחרונות כדי להחזיק אותו, אבל הוא... מטפלים בו, היכולת שהוא אחד העצים. גם אחד העצים העתיקים בארץ, וגם... אני חושב שהוא העץ הכי מטופל בארץ, אני לא מכיר עוד עץ ש... עושים לו כזה עניין, אבל... הפך להיות סמל המועצה וכו' וכו'. היו מסתכלים עליו מרחוק בטקסים, מה... כן, כן, כל דלת באייר, היו עולים לאזור צור הדסה. אם אתה עומד היום בצור הדסה, אתה גם רואה, אתה לא רואה את האלון, אתה רואה את גוש עציון. ובגלל שלא היה פה כלום, כלום ברמת הכלום, זאת אומרת, מחנה ירדני קטן בכפר עציון, אבל זהו. זה הדבר היחיד שראו, וזה היה הסמל. לא רואים מירושלים. אפרופו, גם משהו אישי, זה לא אובייקטיבי בכלל, אבל יש גוש אחר. שבימים אלו אנחנו מציינים את ערבותו. כמה שנים? 2005, 15 שנים. זה נראה מחשבה מופרכת אולי יום אחד, אבל... 15 שנים, מה? גוש קטיף, גוש קטיף. בסדר, זה היה משהו אישי, אני אמרתי משהו מהלב, זה לא... 15 שנים, שלחתי לכם... משהו נחמד ממסעות יצחק הישנה, זו התמונה האחרונה שנשלחה. מסעות יצחק הוקמה ב... אני עכשיו אומר את זה כי כשנגיע לשם אני מעריך שכולם כבר ירוצו לרכבים ואני לא רוצה לחסום שור בדישו. אז מסעות יצחק, כפר עציון הוקם בהתחלה ב-43, הוא נקרא עציון על שם... אני לא רוצה להרחיב. 43, אני רוצה אבל להתקדם, נשמה, אני עוד 3 דקות סיימתי והמשכנו. 45, מסעות יצחק על שם הרב יצחק אייזיק הלוי הרצוג, אביו של חיים הרצוג, סבו של בוז'י הרצוג, שהוא היה אז הרב הראשי לארץ ישראל. וסתם, היום אני חושב על זה, אני אומר את זה הרבה.
היום אני חושב על זה שיקימו יישוב על שמו של רב, זה נראה לי משהו מופרך, אבל היו ימים אחרים, בחייו, בחייו. כמוהו, ואז נדבר. אוקיי, סליחה, לא התכוונתי לפתוח את זה. בחייו, בסדר, זה סתם מעניין לחשוב על זה, מסועות, חבר'ה ששירו את קרוביהם בשואה, והם היו המסועה ככה שנשארה. מקימים את מסועות יצחק, ויש שם לבד מענפי החקלאות שמתפרנסים מהם בשלוש שנים שהם כאן. יש בית מרגוע לילדים, אתם רואים את התמונה האחרונה, בעצם סוג של קייטנות קיץ, ומעניין לקרוא את התוכנית של היום שם, בשש וחצי כמעט, בשש ארבעים, זה מרגוע זה? שש ארבעים התעמלות בוקר, שבע תפילה, שבע עשרים סידור מיטות, שבע חמישים ארוחה, שמונה ועשרים תנ"ך, מעניין מה היה כשלא המרגוע, שמונה ארבעים טיול, עשר ורבע ארוחת עשר, עשר וחצי משחק שדה, 11 וחצי להחליף מדים החלפת בגדים 12 וחצי ארוחת צהריים אחרי זה חתיכת שנץ שעתיים מ-1 ו-20 עד 3 ו-20 במסגרת מה? מה זה? מנוחה, בית מרגוע לילדים במסלול יצחק הישן 3 ו-20 משחקים מלכת יד או קריאה ב-4 ארוחת 4 ב-4 40 בחלק מהם כתיבת מכתבים וואו. אני חושב שדור הצעיר לא יודע מה זה. מנחה. גם אני דור הצעיר, אבל אני עוד זכיתי. מנחה. בשאר הימים שיחה והקראות, שירה, סיפורים, משחקי שיבה. בשש, רחיצה וניקוי נעליים, גלחץ. שש ארבעים ארוחה, שבע ועשרה מעריב. שבע וחצי תוכנית ערב, מסיבות משחקי לילה. עובד ישר הולכים לישון. שמונה וחצי. שמונה וחצי. רגע, זה היה כאילו נופש לילדים? לילדים, בית מרגוע לילדים, זה הכותרת. חופש הגדול? כן. מה צריך להביא לקייטנה? כלי מיטה, שתי חו... האנשים מגיעים פה לשבוע. סליחה, לשבועיים. לפחות. כלי מיטה, סדין, טטטה, שתי חולצות למי חול, אחת חולצת שבת, שתי זוגות מכנסי חאקי, אחת זוג מכנס התעמלות, לילדות, חצאית או שמלה, שתי גופיות, שתי תחתונים, שלוש זוגות גרביים, אחד סוודר עם שרוולים ארוכים, תושבי הגוש מכירים את זה. אולי עשו להם כביסה, אתה יודע. כובע, כיפה לילדות, מטפחת ראש. שתי מגבות, זוג נעליים גבוהות, ממחטות אף. שקית לכביסה מלוכלכת, תנ"ך, סידור, מחברות, עיפרון, נייר מכתבים. מסכה, אלכוג'ל, תרמיל צעד ומסיימים בעיר רצוי גם כלי נגינה. חבר'ה, תודה שהייתם איתנו עד עכשיו. חצי שעה הליכה מנהלתית, שמש, שזה יהיה קשה, אבל אנחנו נעשה את זה, כי אנחנו הראשונים שעושים את שביל גוש עציון, ואנחנו נהיה חזקים. לאן עכשיו? מסוע המשחק הראשונה. מדוע לא מסמנים? כי המערון הזה נמצא לי עדיין רק במוח. עוד לא.